אבל זה השיא. שעם ישראל, מול הצורר הכי גדול בין בריאת העולם להיטלר, בסטנדרטים המוסריים של מלכות שושן, אמור להפנות את הלחי השנייה. זה נרטיב שלא ישכנע אף אחד, זה צביעות, ואנחנו לא, אפילו לא בטוחים שזה היה נכון אז. האפליקציה של הסטנדרטים המוסריים של 2017 לעם ישראל שנרדף על ידי פאקינג המלאק במלכות שושן, היא רעיון כל כך ביזרי, שבוודאות אפילו ילדים בגן שישמעו אותו, השתכנעו שכרי נראה משהו לא בסדר במי שמספר להם את הסיפור הזה, אוקיי? אנחנו נדבר ראשית על הבעיה בביקורת המוסרית הזאת, שנית, על למה הנרטיב הזה בסוף יאומץ על ידי קיצונים בצורה מאוד אפקטיבית, כי הוא נרטיב פשוט פח, שבאמת היינו אומרים לא להרוג אותו בסטנדרטים המוסריים של אז, ושלישית, על מה הבעיה בלהגיד שאלוהים לא מוסרי, למרות ששמעון מנסה לעשות פליק פלקים מאוד מאוד מעניינים. אוקיי, אז, לפני זה קצת ריבטל. מותר להעביר ביקורת בחגים. כאילו, כבר סיפרתי את הבדיחה והיא עושה את רוב העבודה מבחינת ריבטל. בג'יק, הביקורת הזאת היא חלק מהמבנה המסורתי של החג, ולכן היא לא מעצבנת אף אחד, בפרט לא דתיים, כי זאת הביקורת. כאן גם נענה לממחת שחושבים שלהגיד שדוד היה לו בסדר, זה ביקורת, לא? אלוהים אומר שדוד היה לו בסדר, זה די קונצנזוס בתנ"ך סך הכל, הוא לא נותן לו לבנות את בית המקדש בגלל זה, אני גם שרתי שימון. ולכן זה פשוט ביקורת שהולכת נגד רוח חג, וכמו כל הקייס שלנו, אתם תראו שזה שבמקרים מסוימים מותר להטיל ביקורת מסוימת, זה נכון, אבל לא מכריע את הליבי בשום צורה, את הביקורת הזאת זה רעיון ממש רע לעשות, ממש כמו להגיד דברים לפותנת פחות. אוקיי, אז ראשית, בואו נדבר על מה ההקשר של העברת המסר הזאת, כי זה קצת בדרך לקלש. אף אחד מאיתנו לא באמת שמע על חגים באוניברסיטה, אוקיי? זה לא רציני, אין ביניהם. אנחנו רואים באמת מחקר היסטוריוגרפי, אף אחד מהם גם לא שמע על חגים כאילו איזה שהם הרחבות מעניינות בתיכון, כי זה פשוט לא מתי שהנרטיב הזה אומר. אנחנו חייבים את הקונטקסט שבסוף מרבית הנרטיב בכל הקשור לחגים הוא עובר לילדים. ולכן כל הניואנס הזה של ביקורת המקרא, וזה בסדר שאלוהים רוצח את כל הילדים הקטנים, וזה לא בסדר שאנחנו עושים את זה והוא מעודד מהצד, וזה אולי בסדר שאליהו עושה את זה והוא נותן לו את הכוח במטה, זה נרטיבים שפשוט לא עוברים בשום צורה, ואין שום סיכוי לתקשר אותם לילדים. אוקיי, אז ראשית בוא נדבר על איך הנרטיב הזה יומץ על ידי קיצונים בצורה מאוד מאוד אפקטיבית. המסר שעם ישראל אשכרה צדק הוא מאוד מפתה, מאוד משכנע, אני בעצמי די קרוב להשתכנע שהוא נכון. כאילו, בכל המקרים האלה, נניח פסח, שנים של עבדות, פרעה רודף אחריהם כי הוא רוצה להעביד אותם, פרעה לא משחרר אותם אחרי שהם עושים לו חושך במדינה, אוקיי? באמת יש פה בן אדם שרוצה להעביד עם שלם בסיפלי לנצח והוא לא משתכנע מכלום. האם אנחנו בטוחים שזה נכון בסטנדרטים של אז להגיד שאנחנו נשאר עבדים לנצח כי האופציה היחידה שלנו להשתחרר היא לרצוח את הבכורות? האם אנחנו אומרים, טוב, אולי פרעה יתפוס אותנו כי סך הכל החיילים שהטבלנו בים יש משפחות והם אולי חלקם נון קומבטנס וזה לא כל כך ברור מה מותר ומה אסור לעשות, יש את החילוגיסטיקה שלהם שם מאחורה, אולי אותם אסור להגיע, זה הכל נשמע מאוד מאוד ביזרי. בסופו של דבר זה פשוט שיא ההתרפסות של השמאלנות האפולוגטית במראה, להגיד שמקרה הצורר הכי גדול מבראשית ועד היטלר, אנחנו אומרים לא לעשות כלום, בין אם זה פרעה, בין אם זה עמלק, אוקיי? אנחנו אומרים כאילו להיות סבבה, זה נשמע לנו ממש ממש ביזרי, אנחנו חושבים שאפילו ילדים לא ישתכנעו מזה, ובפרט כל מי שאיפשהו כאילו ימינה לא יודע, מרץ, יחשוב שזה ביזרי ברמה שגם הוא לא ישתכנע מזה, כי הוא יגיד, אולי זה היה בסדר לנקוט צעדים, אולי יש סיבה שהעם הזה זורה באופן סינגולרי כעם שונה במקרה נניח כשאנחנו מדברים על עמלק, כי הם באמת רצו לרדוף אותנו עד טיפת הדם האחרונה. אולי באמת בן אדם שמבטיח שהוא יעביד אותך ואת בנותיך, כי את בני בניך הוא זורק ליאור, את בנות בנותיך, הוא באמת בן אדם שראוי לנקוט בצעדים כל כך אלימים כלפיו, ובפרט כשאלוהים נוקט בהם, אנחנו חושבים שבפרט הנרטיב הזה יניע לפעולה, הוא יגדיל את השיח סביב הנושא הזה. כל הגורמים שרוצים להגיד שזה בסדר, בין אם מסיבות דתיות ובין אם מסיבות פוליטיות, ייכנסו לזירה ויצדיקו את הצד שאומר שהפעולה הזאת הייתה בסדר, ובסופו של דבר את האקסטרפולציה של זה, את המחיר שלה, ישלמו ממשלות, ואנחנו. כי
אנחנו נבין שכוח הוא כן פתרון. כי אנחנו נבין שלפעמים הסטנדרטים המוסריים האלה הם נכונים. כי זה יהיה הצד המנצח בוויכוח הזה. ואם שמעון רצה לנצח בוויכוח הזה מסיבות מוסריות ולהציג את זה באופן שלילי, אנחנו רואים שמה שהוא יקבל זה הצגה של זה באופן חיובי בפועל. כי הוא יעורר את הפולמוס ויפסיד בפולמוס, כי המסר שלו חלש וכי הגורמים שמולם עומד, כל הממסד הדתי, כל הממסד הפוליטי הימני, הם מספיק חזקים כדי להשמיע את קולם. לכן בפרט, הממשלות לא ישיגו את המטרה שלהם. בקומפרטיב, כמו הסטטוס קוו, פשוט לא מדברים על זה כל כך הרבה, וזה בסדר, זה באמת עדיף מלהצית בקלש מסיבי שמעודד פעולה אלימה, שבסטנדרטים המוסריים של היום, כן, היא אבסורדית ואנחנו לא צריכים לעודד אותה. פשוט הדרישה לשפוט אותה לפי הסטנדרטים שלה, זה תוביל לזה שהצד הלא נכון ינצח בוויכוח הזה לגבי אז. לא, שנית, לגבי אלוהים ואיך הוא לא מוסרי. כן, שיר. להרוג את המן זה לגיטימי, להרוג 500 אלף איש אחרים זה לא לגיטימי. אני חושב שזה הבחנה די ברורה. כמו שלהלים את חמתך זה כנראה לא לגיטימי, אבל לא לעמוד בחופה ולהגיד כל מה שחמתי עושה זה מדהים, אתה לא חייב לעשות. תראה, שמעון, אני חושב שבסופו של דבר התיאור ההיסטוריוגרפי שמופיע במגילה של עצמו מציג שכל המלך רוצים להשמיד אותנו, אוקיי? ולכן ככה הסיפור המגילה מצדיק את הפעולה. once אתה מתחיל לחלוק על סיפור המגילה, מה שמעולם לא הצגת, אז אתה בבעיה מול אותו אלוהים, שמראש הייתה לך בעת, או מה שמביא אותי לנקודה השנייה. בסופו של דבר אנחנו חושבים שבקונטקסט שבו המסר עובר, זה באמת לא ניואנסי. בקונטקסט שבו מכת בכורות, כאילו באמת שום דבר אחר לא עזר, זה באמת לא רלוונטי. אנחנו חושבים שבאמת הדוגמאות פה הן נופלות לצד שלנו בצורה מאוד משמעותית. מה הקטע עם זה שאלוהים לא מוסרי? מה הקטע? למה מה ששמעון אומר מוזר ממש? א', ממש מוזר להעביר את המסר שאלוהים מותר מה שהוא רוצה ולנו עשו כלום. בעצם הוא לב שאלוהים הוא אוהד נלהב מהצד בכל האירועים האלה. הוא נותן את הכוח, הוא לא מבקר, ולאלוהים יש פה, הוא פותח כשהוא רוצה, כשהוא רואה משהו, כשהוא לא רוצה שהיהודים עושים. ופה הוא מבליג, מעניין, ואף מעודד מהצד. לפעמים הוא מחזק את ידם, אני אליהו שוחט את נביאי הבעל עם אמא שלהם, ואלוהים נותן לו עוד כוח במטה. פשוט ביזרי לעשות את ההפרדה בין מה אלוהים עשה למה אנחנו עשינו, כשאלוהים הוא בבירור האוהד הכי גדול מהצד. למה זה עושה קרע? אם כי שימו לב שזה טוב, כי אין לי זמן, ששימון כבר עשה קונסשן, שוואנס תקפנו את אלוהים, יהיה פה קרע משמעותי, כי זה חציית הרוביקון. זה בדיוק ההבדל בין חילונים ודתיים לא מסכימים בין דברים מסוימים, לבין כל הבסיס המוסרי, שעליו הדרך שבה אתה מבין את העולם, מקור כל המוסר שלך שהוא אלוהים, פשע מלחמה חמור, או עודד, פשע מלחמה חמור, לפי מה שאנחנו יודעים היום. בנקודה הזאת ביטלנו את השיח, כי ביטלנו את הזהות של כל דתי שרוצה להיכנס איתנו לשיח ולדבר, כשאמרנו שמקור כל המוסר שלו הוא פושע מלחמה. תודה רבה.